כל חזון הצמחונות והשלום של הרב קוק, לכאורה רק אנשים צמחוניים צריכים להקשיב לסדרה, אבל באמת שזה לא נכון לדעתי. אנחנו מדברים מהרב קוק תמיד דיבר בצורה מאוד כללית, אנחנו נראה פה המון יסודות באמונת ישראל שגנוזים בתוך הסדרה הזאת של חזון הצמחונות. הרב קוק מבאר בכלל שזה חזון הצמחונות הוא חלק מנבואה כללית של מה שבעצם עתיד להיות גם חיי העולם הבא, לאן המציאות עתידה להתפתח. הדבר הזה מאוד משפיע על מה שיהיה למשל בעבודת הקורבנות בבית המקדש, שאם יהיו קורבנות מהחי או שיהיו רק קורבנות מהצומח. הרב קוק נוגע בעניין של טעמי מצוות. כן, יש לנו היום מצוות שאנחנו נראה שהן מצוות שעסוקות באכילת בשר. הרב מסביר את הטעמים שלהם, וזה יהיה די מפתיע לראות מה הטעמים שנמצאים מאחורי המצוות האלה. הדבר הזה שופך גם אור על דברים שהיו בעבר, כבר שהם גנוזים נמצאים בתוך דברי חז"ל, אנחנו לא כל כך שמים לב אליהם ביום יום. למשל שהדורות הראשונים, עד נוח, עד שנוח יצא מהתיבה, כולם היו צמחוניים. מדובר על איזה 1600 שנה, 1650 שנה, שכל האנושות הייתה צמחונית. ויש שם תשובה להרבה דברים מעניינים. אם כולם היו צמחונים, אז למה פתאום נהיה היתר לאכול בשר? מה הסיבה? איך אנחנו אמורים להתנתק מזה? לאט לאט, כן? זאת אומרת, יש פה המון יסודות בתוך הסדרה הזאת, שהם יסודות מאוד כלליים בהבנת התורה בכלל, טעמי תורה, מצוות, העתיד לבוא, ההנהגה, איך מצוות פועלות על האדם לשנות אותו לטובה, המון דברים מוסברים תוך כדי הסדרה הזאת. אז אנחנו נתחיל. היה לי פה מקורות משלי, לקחתי מה שמפורסם בוויקי טקסט, אפשר לראות את זה, אני אעשה לכם עכשיו share. כן, אז גם יש כאן איזה הקדמה שכתוב כאן, אני מקריא לכם, נוסח חזון הצמחונות והשלום מופיע כאן, ערוך מתוך המאמר אפיקים בנגב, שפרסם הרב קוק ביריחון הפלס בין השנים תרס"ג תשס"ד, ואיננו זה לנוסח שנערך על ידי הרב הנזיר. יש חוברת כזאת ירוקה של הרב הנזיר בספר זיכרון לחי רועי, אשר מחלק את הפרקים באופן שונה, יש שם קצת חלוקה שונה של פרקים, ולא כולל את הפרק האחרון, אבל כולל 7 פרקים נוספים מתוך מאמר אחר של הרב קוק, כללי אורות. כן? אז יש כאן קצת הבדלים בין המאמר שהרב הנזיר הוציא, לבין מה שמופיע במקור באפיקים בנגב, ואנחנו נתחיל. הפרק הראשון נקרא הצדק בנוגע לבעלי חיים. אז הרב קוק אומר לנו ככה, יש ענף עיקרי אחד של התקדמות האנושיות היותר גבוהה. הרב קוק אומר שהתרבות האנושית מתקדמת, כמו שאנחנו מרגישים, תרבות אנושית מתקדמת, ויש ענף אחד מההתקדמות הגדולה הזאת, שהוא עומד כרגע לפי המצב הקולטורה הנוכחית, כלומר מצב ההתפתחות האנושות הנוכחית, רק במצב חלום נעים של איזה אידיאליסטים יותר קיצוניים, והיא השאיפה מוסרית טבעית לרגש היושר האנושי, שימת עין משפטם של בעלי חיים בלא המובן. בסדר? אנחנו נראה שהמילה קיצוניות תתברר לנו, כלומר הרב לא מדבר בגנות, הרב מדבר בשבח האידיאליסטים, שהם מדברים על חזון הצמחונות. מה שהוא רוצה לומר קיצוני מתייחס, בוא נגיד, לכפייה צמחונית, אפשר להגיד. יש היום כל מיני גופים או אנשים שרוצים לכפות על האנושות כפייה צמחונית. אומרים, תשמעו חבר'ה, זה לא מוסרי מה שאנחנו עושים, אנחנו מתנהגים לבעלי חיים, אנחנו מגדלים אותם, אנחנו מטפלים בהם, והם רוצים לכפות בחוק, לחוקק חוקים למשל בכנסת, באופן כזה שיהיה אסור לאכול בשר. במובן הזה הרב קוק אומר
במובן הזה שרוצים להנחיל עכשיו את חזון הצמחונות, במובן הזה יש פה קיצוניות, אבל זה לא קיצוניות בחלום. החלום האנושי הוא בכלל לא רדיקלי ולא קיצוני כמו החלום היהודי המקורי, התנ"כי. החלום עם קור התנ"ך הוא בעצם רוצה להגיד שגם בעלי חיים יהיו צמחוניים. כמו שכתוב, וגר זאב עם כבש, נמר עם גדי ירבץ, בסוף אריה כבקר יאכל תבן, כלומר אריה יהיה צמחוני, יאכל תבן, הוא לא יאכל בשר. ויש שלום כלל עולמי, לא רק שלום בין בני אדם, יהיה גם אפילו שלום בין בעלי חיים. במובן הזה האידיאל הצמחוני היהודי הוא מאוד מאוד קיצוני מצד התביעה והדרישה שלו, מה שהצמחונות הטבעית האנושית אפילו לא חולמת בכלל על דבר כזה. אף אחד לא חולם בכלל שאריה כמו בקר הוא יאכל תבן. אנחנו כן חושבים ככה. אני חושב שאולי במהלך חזון הצמחונות אולי ננסה לרמוז קצת להבין איך זה כן יכול להיות באמת דבר כזה, שגם בעלי חיים הם יהיו צמחוניים. אז באמת עכשיו בדור שלנו, בדורות האחרונים, הרב קוק אומר, האנושות מתקדמת, ואחד הענפים של ההתקדמות של האנושות זה גם תביעה לגבי הצדק בנוגע לבעלי חיים. האדם מתחיל להתעדן, האדם יותר מתעדן, הרגשות שלו מתעדנים, והוא מתחיל, יש לו קצת נקיפות מצפון באיך שהוא מתייחס לבעלי חיים, ועד צומחת תביעה טבעית אנושית, תביעה לצמחונות, ולשנות את היחס המוסרי כלפי בעלי חיים. בואו נמשיך. הרב אומר ככה, הפילוסופיות האכזריות, ביותר אותן שפקרו גבוה גבוה על פי השקפתם על המוסר האנושי מנקודת הפילוסופיה הכללית, משפט קצת מפוצץ אבל זה לא, תכף נסביר את זה, החליקו לאדם, הכוונה ויתרו לאדם. הרב עכשיו הולך להסביר לנו שיש, לא כל הפילוסופיה היא כזאת, היו שיטות פילוסופיות שהיום כבר אי אפשר לשמוע אותם כל כך, אולי רק לומדים אותם בהיסטוריה, אבל בעצם אף אחד לא נוקט בעמדות האלה. זה עמדות שנאמרו כבר לפני 250 שנה, 300 שנה, והם בעצם פקרו, הכוונה שללו, בחירה, מה זה אפיקורס? אחד ששולל, הוא כופר, כפירה זה שלילה. מה הם שללו? הם שללו הם שללו בעצם את המוסר האנושי בנקודת הפילוסופיה בנוגע לבעלי חיים. ובזה הם ויתרו לאדם, תכף נסביר מה שהם אמרו, כל אחד על פי דרכו, לחנק בקרבו לגמרי את הרגש היושר בנוגע לבעלי חיים. בסדר? כלומר, יש שיטות פילוסופיות שמה שהם אמרו דבר כזה, הם אמרו, תשמע, מה זה בעל חיים? בעל חיים זה מכונה ביולוגית, פשוט מכונה ביולוגית. בעל חיים הוא חסר הרגשה וחסר תודעה, הוא פשוט מכונה ביולוגית, ומישהו אחד מהם נתן דוגמה כדי להמחיש למה מתכוונים, הוא אמר, תקשיב, שאתה מכה על תוף, ואתה נותן מכה לתוף, הוא משמיע צלילים, נכון? כן, האם אתה חושב שתוף מרגיש שהוא משמיע צלילים? לא, אותו דבר זה בעל חיים. בעל חיים זה כמו תוף. זה שהוא משמיע לך צלילים וכל מיני דברים כאלה, זה לא אומר שהוא בעל הרגשה ושהוא בעל תודעה. הוא חסר תודעה בגלל מה שעשית לו, כמו תוף, שתוף לא מודע לזה שמישהו יקע אותו. וגם תוף לא משמיע צלילים בגלל שהוא מרגיש משהו, הוא פשוט לא מרגיש כלום. אז אני חושב שזה משל די טוב להסביר לנו בעצם מה חשבו. מה חשבו אותם פילוסופים? הפילוסופים האלה בעצם, תחשבו על זה שהיו באקדמיה, נעמו באקדמיות והעבירו קורסים וכל מיני דברים לפני 300 שנה, ושהם טענו את הטענות האלה עד כדי כך, אנשים קיבלו את זה. ישבו שם סטודנטים, אנשים למדו, פרסמו ספרים, מאמרים, אנשים קיבלו את זה והכל עבר ככה בנחת. תנסו עכשיו לדמיין עכשיו שאיזה פרופסור לפילוסופיה, דוקטור לפילוסופיה, יושב עכשיו באוניברסיטה העברית, תל אביב, לא משנה, בר אילן, ונואם לסטודנטים, אומר, חבר'ה, תקשיבו, בעלי חיים הם חסרי תודעה וחסרי הרגשה, הם ממש כמו טוב, שאם אתה נותן לו מכה הוא משמיע צליל, אבל זה הכל, זה מה שיש כאן, אין פה משהו אחר. אני חושב שבינינו היו מדרדרים אותם היום באקדמיה, הם לא היו שורדים כאן.
משהו השתנה, כן? מה שהשתנה, אני חושב שזה מעיד על התקדמות, שהרב אומר שיש ענף אחד עיקרי בהתפתחות האנושית. משהו פה קורה, האדם עובר איזה שינוי, האמירות האלה כבר לא מתיישבות בדעתו, הוא כבר לא יכול לקבל את האמירות האלה בנחת, ובצורה טבעית הוא עובר שדרוג מוסרי, אדם מתעדן מאוד מבחינה מוסרית, ויש לו ביקורת גדולה מאוד לגבי איך שהאדם בצורה כללית מתייחס לבעלי חיים. אבל הפילוסופיות האלה, בואו נחזור עכשיו לפילוסופיות האלה, הפילוסופיות האלה, זה שיטת המחשבה שלהם, הם ויתרו לאדם, החליקו לאדם, הכוונה ויתרו לאדם. כלומר, ויתרו לו על דרישות מוסריות כלפי בעלי חיים. לחנק בקרבו לגמרי את רגש היושר בנוגע לבעלי חיים, וזה דבר מאוד מפורסם, אני חושב, בפילוסופיה, שהפילוסופיה היא מאוד מאוד ביקורתית לגבי הרגש של האדם. הרגש של האדם הוא לא נתפס כדבר שאני יכול להישען עליו. הרגש של האדם נתפס כדבר סובייקטיבי, וזה שאני מרגיש עכשיו שבעל חיים כואב לו וקורא לו זה משהו, זה הרגש שלי, אבל זה לא מעיד על האמת. כן? לא מעיד על האמת. הפילוסוף ידע שהוא עכשיו מתכחש להרגשה שלו, הוא ידע שהוא כרגע מתכחש להרגשה שלו, הוא אמר לא, אני עובד בצורה שכלית, שמה, פה נמצאת פה מכונה ביולוגית, ואין שום סיבה בעצם לא לנהוג בה כמו מכונה. תעשה במכונה הזאת מה שנוח לך, פשוט מאוד. הרב קוק אומר, ההתעלמות הזאת מההרגשה, ותכף נדבר על זה, היא בעצם כמו מחנק. האדם מרגיש משהו בתוכו, הוא מרגיש שיש פה בעל חיים שסובל, אבל מצד השכל שלו, השכל הפילוסופי, הוא בא ויגיד לו, תשמע, זה שום דבר ההרגשה הזאת, תתעלם ממנה. אתה יכול לנהוג בו בצורה שרירותית, תעשה בו מה שאתה רוצה, זה פשוט טוב. אתה רוצה לתת לו מים תיתן, אתה לא רוצה, אל תיתן. אתה רוצה לשים אותו בקור או בחום, תשים אותו בקור או בחום, איך שאתה רוצה. עזוב את ההרגשה שלך. כלומר, הבחירה פה הייתה שלילה של ההרגשה של האדם. תכף נראה שזה ממש שונה מאוד ממה שכמובן הלך המחשבה בגישה היהודית, כן? שאצלנו הרגש הוא משחק תפקיד מאוד גדול בכל תהליך החשיבה שלנו, בתהליך ההגעה למסקנות שלנו. כן? אז הם בעצם, הרב קוק אומר, כל אחד על פי דרכו, בעצם עם ההסברות שלהם והאמירות שלהם, בעצם חנקו, גרמו למחנק של הרגש היושר בנוגע לבעלי חיים. אומנם, הרב קוק אומר, אומנם, לא הספיקו ולא יספיקו עם כל התחכמותם לשנות את טבע הצדק הטבעי אשר נטע יוצר האדם בקרבו. כלומר, הרב קוק אומר, בעצם אם נשים לב יותר לעומק של המשפט, הוא אומר בעצם להרגשת הצדק יש טבע, יש טבע לצדק. הטבע הזה הוא נבנה מהשם, השם יתברך הוא זה שנוטע בתוך האדם את ההרגשה הזאת. הרגשת הצדק, זה שאני עכשיו מרגיש שבעל חיים כואב לו, ואז ההרגשה הזאת אומרת לי בעצם, אז אתה נוהג איתו שלא בצדק, אם אתה שם אותו עכשיו בקור בחוץ, או בחום רב בחוץ, או שאתה לא נתת לו לשתות, לא נתת לו לאכול, ההרגשה שלי אומרת, אתה לא נוהג בו בצדק, כי הבעל חיים הזה מרגיש. הוא מרגיש כאב, הוא מרגיש חום, הוא מרגיש קור, הוא מרגיש צמא, הוא מרגיש רעב. אתה לא נוהג איתו בצדק. הרגש הזה מאיפה הוא בא? ההרגשה הזאת שיש כאן בעל חיים מרגיש, מאיפה היא באה? הרב קוק אומר, היא באה בעצם מהשם יתברך. היא הטבע של הצדק, ההרגשה הזו היא הטבע של הצדק. כל מושגי הצדק הם מתפתחים על גבי ההרגשה. אנחנו קודם כל מרגישים, ואחר כך מושגי הצדק מתפתחים על גבי ההרגשה. ההרגשה היא בעצם הטבע של הצדק. ובעצם האדם, עם כמה שהוא לא ינסה, לפתח כל מיני שיטות מחשבתיות, וגם יצווה על עצמו להתנהג בניגוד להרגשה שלו, הוא לא יוכל למחוק
את ההרגשה הזאת שתייסר אותו ותגיד לו, תשמע, יש פה בעל חיים מרגיש. כי ההרגשה הזאת היא לא נובעת מהבחירה שלנו. ההרגשה הזאת לא נובעת מהבחירה שלנו, אלא ההרגשה הזאת נובעת מצד זה שבעצם לאדם יש צלם אלוקים, האדם נברא בצלם, ובגלל שהאדם נברא בצלם, אז הוא נולד מרגיש. עצם ההרגשה היא לא בבחירתו. מה שנמצא בבחירה של האדם, זה איך לבחור עם ההרגשה. הוא יכול לבחור עם ההרגשה, לאור ההרגשה, ואז לרחם על בעלי חיים. הוא יכול להתנגד להרגשה הזאת, ולהגיד, תשמע, זה טוב מבחינתי. זה פשוט טוב, והוא מתעלם ממנו. כאן יש את הבחירה. אין לך בחירה על עצם היות ההרגשה בתוכך. וגם האדם שיפעל בניגוד להרגשה הזאת, הוא עדיין ימשיך להרגיש אותה. עדיין ימשיך להרגיש אותה. כי ההרגשות הן לא בחיריות. אנחנו נראה, יש פה הרגשה, מה שנקרא צלם אלוקים. צלם אלוקים זה אלו הרגשות שמוטבעות בתוך האדם שלא בבחירתו, ואפילו הוא יבחר ויתנהג בניגוד להרגשות האלה, לעולם ההרגשות האלה יהיו חיות בקרבו, וגם ייסרו אותו ברגע שהוא לא יפעל בהתאם אליהם. הנקודה הזאת חשובה מאוד. ולכן הרב אומר, אמנם לא הספיקו וגם לא יספיקו בעבר וגם לא יספיקו לעתיד, עם כל התחכמותם לשנות את הטבע של הצדק, שזה עצם ההרגשה. ההרגשה היא הטבע של הצדק. כל מושגי הצדק מתפתחים על גבי ההרגשות האלה, ולא הפוך. כן? על גבי הרגשות ולא הפוך, אשר נטע יוצר האדם בקרבו. תפיסת הצדק היא יותר שכלית, ועצם ההרגשה היא הרגש. בעצם יש פה רגש ושכל. הצדק הוא כבר יותר נוגע לשכל שבא לדון על גבי הרגש הזה. אם השכל מתאים לרגש ובונה את עצמו על גבי הרגש, אז זה נתפס כצדק, ואם הוא מתעלם מהרגש הזה, אז הוא גם יכול להיות אכזרי מאוד, כן? יכול להיות מאוד מאוד אכזרי. ובעצם אנחנו רוצים להגיד, טוב, אנחנו אולי נפרט את זה טיפה בהמשך. אז הרב אומר, אז יש פה שתי אכזריות. הוא אומר, הפילוסופיות האכזריות, יש פה בעצם שתי ממדים של האכזריות. האכזריות אחת פשוטה, זה אכזריות כלפי בעלי חיים, פשוט מאוד. אם אתה בא ואתה אומר שבעלי חיים הם בעצם כמו טופים, שבעל חיים זה בעצם כמו טוב, אז ברור שזה מפתח אכזריות, מפתח אדישות לרגשות של בעלי חיים. וברגע שאתה אדיש, כמובן שזה יגרום לאכזריות כלפי בעלי חיים. אבל עוד יותר מזה, ואנחנו נראה שזה הדבר החריף ביותר, יש פה בעצם אכזריות על האדם. יש פה בעצם אכזריות על האדם. אתה קורע את האדם לגזרים. האדם מצד הטבע, מצד הצלם אלוקים שלו, מוכרח להרגיש הרגשות כאלה כלפי בעלי חיים. הוא מוכרח להרגיש שבעל חיים הוא יצור מרגיש, ושצריך לרחם עליו. ומצד שני, אתה אומר לו, לא, מה פתאום? בשכל אתה אומר לו, לא, מה פתאום? זה בלתי מרגיש. אתה שולל את ההרגשה. אתה אומר, ממתי חושבים עם רגשות? זו שיטה פילוסופית ידועה. ממתי בעצם חושבים עם רגש? רגש זה דבר סובייקטיבי, זה דבר אישי, שכל אחד מרגיש. מי חושב בכלל עם רגשות? ככה הפילוסופיה תגיד. ואז מתפתח שכל שמתעלם מהרגש של האדם, ובעצם קורע את האדם לשתיים. גורם לו לפעול בניגוד להרגשה שלו. אבל בגלל שההרגשה שלו היא לא בחירית, היא נובעת מזה שיש לו צלם אלוקים, אז אתה בעצם קורע את האדם לשניים. אתה פשוט קורע אותו. מה עוד שמעבר לזה, כל היתרון של האדם, ומה מותר האדם מן הבהמה, זה בהרגשות האלה. כי נר השם נשמת אדם, חופש כל חדרי בטן, איך הקדוש הוא מעצר מאיר את המציאות? על ידי האדם. הוא מוריד לפה נשמה, שהוא מטביע בתוכה הרגשות
של שלמות, של צדק, של יושר, של אמת, שהם הרבה הרבה מעבר למציאות, במטרה לשדרג את המציאות, במטרה לרומם את המציאות. האדם מגיע לכאן עם פרספקטיבות של שלמות, של קדושה, הוא מסתכל על המציאות, אומר, היי, מה קורה בו? בעלי חיים טורפים אחד את השני, איך מתנהגים פה לבעלי חיים? במקום שהוא יאמין בעצמו, ויהפוך להיות אור לעולם, וינסה לשדרג את העולם, מה אתה עושה לו עכשיו? אתה מביא לו שכל כזה, ששולל, שפוקר, ששולל את הרגש שלו, ואומר לו שהרגש שלו, שאמור להיות אור, הוא בעצם דבר סובייקטיבי, שאין מה להתחשב בו, והמציאות, כמו שהיא עכשיו, המצב הנמוך שלה, שאחד טורף את השני, זה המצב האידיאלי, זה המצב השלם. אז אתה בעצם מקבל את הנר. נר השם נשמת אדם, חופץ כל חדרי בטן, איך הקדוש הוא מאיר את המציאות, מוריד פה נשמה, שמכירה פה שלמויות, שמעבר למה שהמציאות נמצאת בה כרגע, על מנת שהיא תשדרג את המציאות, והיא תמצא דרכים איך להוביל את המציאות למצב יותר מרומם, מה אתה בא? אתה מקבל את הנר. אז האכזריות לא רק על בעלי החיים, זה אכזריות על הנר, זה אכזריות על האדם עצמו, אתה אכזרי על האדם. אתה אכזרי על כל העולם, אתה מקבל את הנר האלוקי. כי נר השם נשמת אדם, חופץ כל חדרי בטן, זה אכזריות גדולה מאוד. והרגש, הרב קוק אומר, למרות שהרגש מופיע בצורה סובייקטיבית, תקשיבו טוב למה שאנחנו אומרים עכשיו, נכון, למרות שהרגש, אני מרגיש באופן סובייקטיבי את הרגש הזה, כל אחד מאיתנו מרגיש באופן סובייקטיבי את הרגש הזה, אבל המקור של הרגש הזה הוא אובייקטיבי, הוא מונח בצורה אובייקטיבית, לא בחירית, על ידי השם יתברך בתוך האדם. עד כדי כך זה אובייקטיבי, שעד אפילו שהאדם יבחר בניגוד לדבר הזה, זה לא יימחק ולא יעלה ממנו. ויש לזה עוד הרבה דוגמאות, כמו שהכוזרי מביא על השודדים, שאומר שהם שודדים, הולכים שודדים, בנקים, לא יודע מה, כל מיני דברים כאלה, כן? ואחרי זה מחלקים את השלל בצדק. מה אתם מחלקים את השלל בצדק? הרי עכשיו הוכחתם שאתם שודדים, אתם בכלל מוכרים המושגים של צדק. אבל כדי שחברת שודדים תשרוד כחבורה, הם חייבים לנהוג בכללי צדק. למה? כי הם מכירים את הצדק. אם עכשיו אחד מהם, בזמן של חלוקת השלל, אחד מהם ייקח יותר מאחרים ויגנוב מהם, כולם יתנפלו עליהם. רגע, למה אתם מתנפלים? הם מכירים את הצדק. מאיפה אתם מכירים את הצדק? הרי הוכחתם שלא למדתם לא בפקולטה למשפטים הזאת, ולא בפקולטה למשפטים הזאת, ולא עברתם שום חינוך. מאיפה אתם מרגישים? מרגישים, כי יש להם צלם אלוקים. הם לא צריכים ללמוד את הצדק, הם פשוט נולדו, מרגישים את הצדק. הלימוד נועד רק לדייק את הדברים, להוביל אותם לאט לאט למצב מאוד מדויק, מצב מאוד שלם, מאוד קדוש. אבל עצם הרגשת הצדק היא טבועה בתוך האדם שלא בבחירתו. גם שודדים מכירים את הצדק. זה לא יימחק. וזה גם, דרך אגב, הרגשה הזאת גם מפחידה אותם אחרי השעות, שבן אדם שעשה פשע, הפשיעה שלו מעוררת בו פחדים. הוא אחרי זה הולך מפוחד, הוא יודע שכולם רודפים אחריו, כולם מחפשים אחריו. מאיפה אתה יודע? מי גילה לך? מה צודק, מה לא צודק? היד הנעלמה, האובייקטיבית, האלוקית, הניחה את האובייקטיביות בצורה סובייקטיבית בתוך ההרגשה שלך, והודיע לך מה האמת, מה האמת הכללית. ואתה מכיר את זה מתוכך, ולכן אתה מפחד. ההנחה שלנו למשל, של חתול אין צלם אלוקים. אז חתול שלי התגנב אלינו הביתה ולקח לנו איזה שניצל וברח, אחרי זה יכול להסתובב לידינו בצורה אדישה. אין לו צלם שיפחיד אותו. הוא לא מכיר שהוא עשה פה איזה פשע בינלאומי ושכולם רודפים אחריו. לא יכול לעבור לידך בצורה אדישה, הוא לא מפחד. אבל בן אדם שיש לו צלם אלוקים, אחרי שהוא פשע, הצלם מפחיד אותו. זה מה שכתוב, פחדו חטאים בציון. שהחטא מעורר פחד. למה עורר פחד? הוא הפוך מהצלם. הצלם זה דבר נוכחי, זה דבר אמיתי, זה קיים בתוך האדם, זה הרגשות
פעילות בתוך האדם. ושאדם לא מציית ולא פועל לאור ההרגשות האלה, זה מעורר בתוכו פחדים, חששות. אז הנה, זו המחשבה היהודית. המחשבה היהודית, היא אומרת, נכון, אנחנו חולקים על הפילוסופיה, לגבי ההשקפה שלה על הצדק, על הרגש של האדם. הפילוסופיה תבוא ותגיד לנו, לא, הרגש זה דבר סובייקטיבי, מי חושב עם רגשות? שים את הרגש בצד, תחשוב באופן שכלי. תבוא היהדות ותגיד, בטח שאנחנו חושבים הרגש. מה זאת אומרת? המקור של הרגש הוא אובייקטיבי. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו הניח את ההרגשות האלה בתוכנו. ככה שאם אתה תשאל עכשיו את כל בני האדם, ותגיד להם, נניח שיש פה את הקדוש ברוך הוא עכשיו, נניח שיש אלוקות, והקדוש ברוך הוא עכשיו בא ומתייעץ איתנו, ואומר, חבר'ה, איך לברוא את העולם? באופן כזה שבעלי חיים טורפים אחד את השני, באופן שצריך להרוג בעלי חיים כדי לאכול אותם ולהתקיים, איך לברוא את העולם? הקדוש ברוך הוא חופשי יכול לברוא הכל מההתחלה, מה שאתם רוצים. אף אחד לא היה מעלה הדעת לברוא עולם כזה, שבו בעלי חיים צריכים לטרוף אחד את השני כדי להתקיים, ושבני אדם צריכים לאכול בעלי חיים כדי להתקיים. כי אנחנו מראש מכירים שזה דבר לא הגיוני לברוא כזה. מה זאת אומרת? למה זה לא הגיוני? כי זה לא לפי הטוב, הטוב הוא היגיון. ביהדות הטוב הוא היגיון, לא הלוגיקה. מי שהפסיק להאמין בהרגשה של האדם, והתחיל לצייר את האדם, את הרגש של האדם כדבר סובייקטיבי, אז אצלו האמת היא לוגית בלבד. היא טכנית. איך שהמציאות הגשמית מתנהלת, זה נקרא לוגית. אבל אנחנו, שיודעים שמקור ההרגשה של האדם הוא באובייקטיביות האלוקית, עד כדי כך של כל בני האדם מוכרחים לענות בניסוי המחשבתי שעשינו עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא נמצא ושואל אותנו איך לברוא את העולם, מוכרחים להגיד, וכולם יסכימו מקצה עד קצה, שבטח שלא היינו בוראים את העולם לא עם מחלות ולא עם מוות ולא עם בעלי חיים שטורפים אחד את השני, וגם אנחנו לא היינו רוצים להרוג בעלי חיים כדי להתקיים. תברא את זה במקום אחר, תן לנו את הקיום במקום אחר. באכילת צמחים בלבד למשל, מה הבעיה? אז ההשקפה היהודית על הרגש היא השקפה שונה לחלוטין. אצלנו מבחינתנו נכון שהרגש הוא הופעה סובייקטיבית. הוא מופיע בצורה סובייקטיבית, אבל המקור שלו אובייקטיבי. הוא אומר אובייקטיביות בצורה סובייקטיבית. מכאן אנחנו חושבים. ואנחנו יודעים, יש מחלוקת, צער בעלי חיים, ודאי שיש ביהדות צער בעלי חיים, זה מצווה, יש רק מחלוקת אם זה רבנן או מדאורייתא. אבל מצווה ודאי שזה קיים, ודאי שיש לנו מצווה צער בעלי חיים, כי בעל חיים הוא דבר מרגיש, הוא יצור מרגיש. אז נחזור רגע להמשך של הדבר. אז הרב אומר ככה, אמנם לא הספיקו ולא יספיקו עם כל התחכמותם לשנות את טבע הצדק הטבעי, אשר נטע יוצר האדם בקרבו. ואף על פי, כן? ואף על פי, שביחס לבעל החיים הוא דומה ממש לזיק של גחלת קאה ועמומה, התמונה תחת גל אפר גדול מאוד מאוד. נכון, עוצמת ההרגשה שלנו מאוד חלשה, אנחנו אוהבים להגיד. הרב קוק מתאר את הרגש שלנו לעומת מה שאמור באמת להיות, עוצמת הרגש שאמורה להיות לנו להיות, הרב אומר, תשמע, הרגש שלך היום כלפי בעלי חיים, זה דומה לזיק של גחלת קאה ועמומה, אני רק אדגיש את זה, אומר לזיק של גחלת קאה ועמומה, תמונה תחת גל אפר גדול מאוד. ככה זה נראה. לא רק שהיא עמומה, אלא גם היא תמונה תחת גל אפר גדול מאוד. כאילו כמעט לא מרגישים, כמעט לא מרגישים. מתי אני כן מרגיש את זה? שאני עושה את הניסוי המחשבתי. ששואלים אותי, פודי, איך לברוא את העולם? מה אתה אומר? פתאום ההרגשה הזאת מאוד בולטת, ודווקא על פי ההרגשה הזאת אני מצייר את המציאות האידיאלית שלי. כן? רואים תכף אנחנו נדבר קצת על ההבדל בין צלם לדמות. מה זה צלם בדמות? כן? בצלם, שזה בניסוי המחשבתי, הרגש הזה מאוד מורגש. מאוד מורגש. ולכן ברור לי
שאני בורא עולם שאין בו בעלי חיים שטורפים אחד את השני. אבל ברגע שעכשיו שואלים אותי, אתה רוצה שניצל או לא? פתאום הרגע שלי יש לי תאווה גדולה מאוד לשניצלים ולבשר ולעל האש וכל מיני דברים כאלה. אז רואים האדם נמצא בין צלם לבין משהו אחר, לבין דמות. הדמות שהוא כרגע לבוש בה, אנחנו לבושים באיזה דמות שהיא לאו דווקא הולמת ומתאימה לצלם שלנו. זה חלק מעבודת השם של האדם, זה החלק הגדול ביותר בעבודת השם, זה לשנות את הדמות שלו לכיוון הצלם שלו. הרב בכל מקרה, בכל מקום, אי אפשר להם להכחיש את המוחש בכל לב רגש. כי חיסרון מוסרי כללי הוא במין האנושי, במה שלא יקיים את הרגש הטוב והנעלה, לבלתי קחת חיי כל חי בשביל צרכיו והנאותיו. ככה הרגש שלנו מרגיש. הרגש שלנו מרגיש, הרב קוק אומר, מצד הצלם שלנו אנחנו בהחלט מרגישים שזה חיסרון מוסרי כללי במין האנושי, במה שלא יקיים את הרגש הטוב והנעלה לבלתי קחת חיי כל חי בשביל צרכיו והנאותיו. מצד הצלם שלנו, מצד האידיאל שלנו, ככה אנחנו מרגישים, הרגשה הזאת קיימת. רק שהיא כהה ועמומה, תמונה תחת גל אפר גדול מאוד, ולכן כשאני מגיע עכשיו לסיטואציה לבחור, אני מרגיש את הטעם בצורה כל כך חזקה מהשניצל, והרגש הזה שהוא כהה ועמום ותחת גל אפר, הוא לא מורגש לי כרגע. אם הייתי מרגיש אותו, אנחנו נראה, בעצם זה היה מעורר בי גועל. וחז"ל, הרב קוק אומר, וחז"ל לא התחכמו כאותה התחכמות הפילוסופית. הפילוסופיה לקחה את המצב העכשווי שאדם אוכל בשר, הפכה אותו להיות דבר אידיאלי על ידי זה שהיא שללה את ההרגשה של האדם הטבעית, שיש פה בעלי חיים מרגישים וכואבים. היהדות, הרב קוק אומר, חז"ל לא עשו כך. הם ידעו שמצד אחד האדם כרגע נמצא במצב שהוא אוכל בשר. אנחנו נראה את זה בהמשך, ואמרת אוכלה בשר, כי תאווה נפשך לאכול בשר, בכל אהבת נפשך, כן, תאכל בשר. אבל מצד שזה הצד הדמותי של האדם, זה הצד של ההתנהגות שלו. שיש כרגע לאדם דמות שלא הולמת את הצלם שלו. אז חז"ל אמרו, נכון, זה המצב שלך כרגע, אבל זה לא המצב האידיאלי. והנה סיפור. וחז"ל לא התחכמו כאותה התחכמות הפילוסופית, וסיפרו לנו שרבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, עליו השלום, כן? נענש בייסורים, מפני שאמר לעגלה המובא לבית טבחה דהרקת ותיקן וזיל לכך נוצרת. הסיטואציה הייתה שהובילו עגל לשחיטה. העגל הזה כמובן, לא כמו שהפילוסופים אומרים, הוא בעל תודעה ובעל הרגשה. הוא הרגיש שהוא נמצא בסכנה, יש לו תודעה והרגשה, והוא הצליח להימלט. הוא ברח, לאן הוא הגיע? ברח תחת כנף המעיל של רבי יהודה הנשיא. מה רבי יהודה הנשיא עשה? אמר לו, זיל לכך נוצרת, לך להישחט, אתה נוצרת לשם כך. וחז"ל מספרים לנו שרבי יהודה הנשיא נענש על הדבר הזה. למרות שרבי יהודה הנשיא, חותם המשנה, נשיא הסנהדרין, היה ענק, קדוש מאוד בתורה, קדוש, בן אדם קדוש. כאן הוא טעה בגדול, והוא שילם גם מחיר על הטעות שלו. הוא טעה פעמיים. אחד, אנחנו נראה בהמשך, שבעלי חיים נבראו לא לשם אכילתם. עובדה שאנחנו נראה בהמשך, ש1650 שנה, לא הותר לבני אדם לאכול בעלי חיים, עד שנוח יצא מהטבע. לא היה היתר בכלל לבני אדם לאכול בעלי חיים. אז מה תגיד שמה? איך תתרץ את זה, את הבריאה של בעלי חיים? מה הם נבראו בשביל שיאכלו אותם בני אדם? עובדה שלא היה היתר לאכול.
הרמב"ם אומר, במורה נבוכים, הוא אומר עכשיו שצריך לדעת שכל דבר נברא בשביל עצמו, לא נברא בשביל דבר אחר. שהקדוש הוא ברא פרה, הוא ברא אותה בשביל הפרה. בגלל מבחינתו יש ערך פרתי, ועצם המציאות של הפרה היא מציאות אידיאלית. הוא לא ברא אותה בשביל משהו אחר. למה? כי אם אתה תגיד, סתם ניכנס טיפה, אם אתה תגיד שפרה נבראתה בשביל האדם, אז תעלה בתוכך השאלה, מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לקיים את האדם בלי פרה? זה כאילו מעורר איזה חולשה לגבי היכולת האלוקית, כאילו שהקדוש ברוך הוא לא יכול להעמיד את האדם לבד בלי פרה. אז הרמב"ם אומר, זה לא הגיוני. זה לא הגיוני. אז ברור שהפרה לא נבראתה בשביל האדם. אז לשם מה נבראתה? לשם עצמה, הקדוש ברוך הוא רוצה פרות במציאות. הוא רוצה פרות. זה שיש גם יחסי גומלין בין פרות לבני אדם, נכון. אבל לא בשביל זה נבראו הפרות. יש להם ערך עצמי, יש להם ערך קיום עצמי. זו הסיבה למה פרות נבראו. חשוב מאוד, בסדר? אז הנה, זה רמב"ם במורה נבוכים. אז חז"ל, אז הנה, פה טעות ראשונה. מה זאת אומרת לכך נוצרת? לא, הוא לא נוצר בשביל זה. קודם כל, מסיפורי התורה, זה ברור לנו, 1650 שנה שלא אכלו בשר, אז כל הבעלי חיים שנבראו שם לא נבראו בשביל הדבר הזה. 2, מצד הסיבה הרעיונית, המהותית שהרמב"ם מביא, כמו שעברנו מקודם. זו הבעיה הראשונה, היא בעיה השקפתית. לך, לכך נוצרת, אתה לא נוצרת בשביל זה, לא נכון. דבר שני, הלא, אפילו נניח שנוצרת בשביל הדבר הזה, מה אם בצער בעלי חיים? מה, לא ראוי לרחם עליו? לא ראוי ללטף אותו טיפה, להשקות אותו, להרגיע אותו? הוא ברח עליך, מחפש מגננה, מחפש מחסה. מה אתה עושה? הופך להיות האויב שלו. הופך להיות האויב שלו, אומר לו לך. הרב? לך להישחט, לשם, לכך נוצרת. רגע, שנייה. החמשפוק שלי היה נמוך, יכול להיות שאתם דיברתם ולא שמעתי. מישהו רצה להגיד? כן, אפשר שאלה הרב? כן, כן, בבקשה. זהו, לגבי הנקודה הזאת של רבי יהודה הנשיא, כאילו, אבל זה קצת מוזר שהיהדות, כאילו, חז"ל באים אליו בביקורת, כשבעצם באותה תקופה שוחטים חיות ואוכלים בשר, ואז כאילו, בגלל שהוא לא בדיוק ריחם עליו, כי באמת זאת המציאות, אז איך, כאילו, יש עליו כזאת ביקורת. כאילו, כל המציאות היא כזאת שאוכלים בשר, אז... נכון, כאילו, זה בדיוק היופי ביהדות לדעתי. שיהדות שלמרות שמבחינה מעשית, אנחנו נראה את זה בהמשך של חזון הצמחון, שחז"ל הייתה להם מחשבה לאסור עלינו אכילת בשר. הם אמרו, זו תורת הבהמה והעוף, מי שעוסק בתורת הבהמה והעוף הוא מותר לו לאכול בשר, ורצו לאסור על כל עמי הארצות לאכול בשר. הייתה מחשבה כזאת. למה לא גזרו את זה? כי כמובן אנחנו יודעים שלא גוזרים על הציבור גזירה שהציבור לא יכול לעמוד בה. אני לא יכול, אפילו עם כל חברי הכנסת, אני אשכנע את כולם להצביע על איסור אכילת בשר היום. טוב, לא ברור מי ישחט, אבל אני חושב בסדר, גם בני אדם ישחטו במקרה הזה. בסדר? אתה לא יכול לגזור על הציבור משהו שהציבור לא יכול לעמוד בו. מצד ההשקפה זה נכון. מצד האידיאל המוסרי זה נכון. אבל יש מציאות איפה שהאדם כרגע נמצא. אדם נמצא במצב כזה שרובה דעלמא לא יכולים עכשיו בלי אכילת בשר. עזוב אם הם יכולים מבחינה ביולוגית או לא יכולים מבחינה נפשית, אל תעשה את החלוקה הזאת. הם יסרבו לעניין, הם לא מסוגלים. הבן אדם רוצה לאכול בשר. אל תגיד לי לא לאכול בשר, אל תאסור לי לאכול בשר. עכשיו, במובן הזה, רבי יהודה, אנחנו צריכים לחיות את שתי המישורים. אחד, את המישור המעשי, שבו רובה דעלמא לא יכולים שלא לאכול בשר. וזה מה שהתחלנו בהתחלה, שהרב אומר שיש אידיאלים קיצוניים, הקיצוניות שלהם בזה שהם רוצים עכשיו לחוקק בכנסת ולכפות על כולם איסור אכילת בשר. זה קיצוני. היהדות היא לא, היא אומרת לא, צריך ללכת בשלבים.
אפילו שזה לא ראוי להיות ככה, אתה כרגע לא יכול לגזור על הציבור. הציבור מותר לו כרגע לאכול בשר. אבל זה שעכשיו יש היתר לאכול בשר, אתה לא יכול למחוק את ההשקפה היהודית, שההשקפה היהודית אומרת שלא לכך נוצרו בעלי חיים. יש אמת בהשקפה היהודית. יש אמת באיך שאנחנו משקיפים. ההלכה במובן הזה היא פשרה. ההלכה היא פשרה בגלל שהציבור לא יכול לעמוד בזה, אז ההלכה היא פשרה. חז"ל גם רצו לאסור עלינו שתיית יין אחרי שחרב בית המקדש. וגם אכילת בשר בגלל שחרב בית המקדש. אבל לא אסרו, למה לא אסרו? כי הציבור לא יכול לעמוד בזה. האם זה אידיאלי להפסיק לשתות יין בגלל שחרב בית המקדש כי אין נסכים? אפשר לחשוב שכן, כן, זה אידיאלי. שאדם יאסור על עצמו לשתות יין ולאכול בשר בגלל שאין לנו עכשיו בשר קורבנות, יש רק בשר חולין, בשר תאווה, ואסור לשתות יין בגלל שאין נסכים בית המקדש. וואלה, אתה יודע איך מטמיע לך את בית המקדש ב-24/7 שלך? אבל לא, חז"ל לא גזרו את זה, למה? כי הציבור לא יכול לעמוד בזה. הייתה מחשבה כזאת, אבל בגלל שהציבור לא יכול לעמוד, אז לא גוזרים את זה. עכשיו, אבל לא בגלל שכרגע הציבור לא יכול לעמוד באיזו דרישה מוסרית, לא בגלל זה אנחנו נמחק את עצם הדרישה המוסרית, ואנחנו נגיד שבעלי חיים נוצרו בשביל שבני אדם יאכלו אותם. לא, זה לא נכון. זה לא נכון. ולא בגלל זה שעכשיו עגל אמור להיות מובא לשחיטה, לא בגלל זה לא נרחם עליו. אנחנו מצווים לרחם עליו. נכון, תיקח אותו לשחיטה, אבל איפה הרגשת הרחמים שלך, אדוני? תלטף אותו קצת, תשקה אותו, תרגיע אותו, הוא ברח אליך לחפש מחסה, מגננה. אתה מתעלם ממנו ככה, ואתה אומר לו, לך, לכך נוצרת? איפה הרחמים? אז יש פה טעות כפולה. טעות באידיאל, שבעלי חיים לא נוצרו בשביל שיאכלו אותם. 2, טעות בגישה של הרחמים, בגישה באנושיות שלך. אפילו שנכון שעכשיו למעשה צריך לקחת אותו לשחיטה, אבל איפה הרחמים, אדוני? אז חז"ל לא ויתרו, והם ביקרו גם את האנשים היותר קדושים מבינינו, ואף אחד לא מזלזל בקדושתו של רבי יהודה הנשיא, מה אנחנו לרגליו? שום דבר. אבל חז"ל לא העלימו, התורה שלנו היא תורה ישרה. היא אומרת, לא, זה חטא השקפתי, אתה לא יכול להגיד דבר כזה. זה לא נכון. וגם זה חטא בהרגשה, אתה עובר על הרגש של הרחמים של האדם, אתה מדלג עליו, כאילו אין הרגשת רחמים פה. זה כמו חפץ כזה, כמו תוף שמקים עליו ולא מרגיש. מה זה תוף? לא, זה לא תוף. זה בעל חיים מרגיש, אתה מצווה לרחם עליו. נכון שהתוצאה הסופית בסוף שאתה תיקח אותו לשחיטה, זה נכון. אבל מה קורה פה עם הרחמים? נכון? מה קורה עם הרחמים? נכון? אז זה בדיוק הנקודה. בואו נמשיך רגע את הפסקה. הרב? כן. עכשיו, בעצם הרב אומר פה שיש פה רגש שהם מתעלמים ממנו. השאלה אבל אם אפשר לקרוא לזה בעצם, נקרא לזה, זה לא רגש עצמאי. זאת אומרת, האדם שילחם, נקרא לזה, נגד רגש הרחמים שבתוכו, אז זה באמת כאילו, יש פה משהו שיוצא נגד עצמו לגמרי. אבל זה כמו להגיד להבדיל, אולי כאילו, אם אדם כאילו יתחזר עכשיו, כאילו יהרוג עכשיו מחבל. אז יכול להיות שיש מקום שבשאיפה הכללית הייתי רוצה עכשיו שלכל הבריאות לא יהיה שום דבר רע ולא יצטרך להרוג אף אחד. אבל בסופו של דבר, במציאות, מי שירחם על המחבל זה יהיה פה עיוות. אז גם הוא יוצא לבעלי חיים, למרות שיש מטרה ספציפית יכול לכל אחד, אבל הרחמים לא תמיד כאילו שייכים כאילו אז קודם לעשות אותם. כאילו זה דבר, זה כבר לא התעלמות נגד הרגש, כאילו פרטי. אז אני מסכים איתך. קודם כל, אני מסכים איתך בדברים האלה,
אבל קודם כל צריך לזכור שיש הבדל בין בעל חיים לבין מחבל. יש הבדל אם אני בא לי לעשות אלייש ביום העצמאות, כן? ולבין שאני מתגונן בפני מחבל שבא להרוג אותי. זה עדיין, כן, זה עדיין לא אותה מציאות, אני חושב, ופה, בגלל שזה לא אותה מציאות, כן, אף אחד לא ישלול בזה הריגת מחבל מצד הצדק, הבן אדם הזה בא להורגך השכם להורגו, אפילו שהוא במיטה אתה צריך להשכים ולהרוג אותו, ולא לחכות להיכנס למצב של סכנת חיים מיותרת, אז במובן הזה אנחנו מסכימים איתך, זה ברור שזה ככה, אבל פה אין פה סיטואציה של מחבל, אין פה בעל חיים שמאיים עליי, הכבשה הזאת לא מאיימת עליי להרוג אותי, ואני לא נמצא בסכנת חיים, בסדר, המצב שאני בא, ואני בא ואוכל אותה, אני מתנפל עליה, כן? אני בא, מתנפל עליה וטורף אותה, בסך הכל, כן? בסוף אנחנו המחבלים. בעלי חיים אנחנו רגילים לקרוא לזה טריפה, את זה אנחנו רק אוכלים, אנחנו לא טורפים, בסדר? אנחנו לא טורפים, אנחנו אוכלים. מה החילוק אני לא ברור. למה לחלק? לא כל כך ברור למה אדם נקרא לא טורף. בסדר, הוא אוכל. ובעל חיים נקרא טורף. בכל מקרה, בוא נמשיך רגע. אולי אבל יש סיבה כאילו מה שאנחנו לא מודעים אליה, שכאילו אני אומר, לא קשור עכשיו, זה עכשיו שצריך, איך שאנחנו עכשיו מתחזרים למחקום המחבל, זה לא, הבאת את הדוגמה רק בשביל להראות שכאילו, יש אולי דברים שאנחנו לא מודעים אליהם, שבגלל זה ככה אמור להיות. אז קודם כל כן, הרב מסביר בדיוק למה היום אוכלים בשר. הרב גם יסביר לנו בדיוק למה הקדוש ברוך הוא דחף לנוח בשר, בלי שנוח ביקש. איך שנוח יוצא מהטבע, בא הקדוש ברוך הוא לנוח אומר לך, מותר לך לאכול כל רמס. לא, הקדוש ברוך הוא לא ביקש, הוא לא אמרת, שמע, אני לא יכול בלי בשר, הקדוש ברוך הוא בבקשה, תן לי בשר, אני חייב בשר. אין את הדו-שיח הזה בכלל. הקדוש ברוך הוא בא, דחף לו בשר, מה עכשיו מותר לך? כאילו, למה אתה דוחף לו בשר? למה אתה מקלקל? עד עכשיו אנשים לא אוכלים בשר, כולם בסדר, נוח לא בא לך בתביעה שהוא רוצה לאכול בשר, מה אתה בא דוחף לו בשר? אז אנחנו צריך להסביר את השאלה הזאת, ודאי שיש צדק בהנהגה האלוקית, אנחנו נסביר את זה בפרקים הבאים בעזרת השם, מה פתאום יש יותר לאכול בשר, מה קרה? צריך להסביר את זה מבחינה מוסרית, למה פתאום יש יותר לאכול בשר? האנושות נמצאת 1650 שנה, לא אוכלת בשר, פתאום אתה בא דוחף לנוח בשר? סך הכל 8 אנשים נשארו פה במציאות, שהם צמחוניים, כולם צמחוניים, והם באו מדור צמחוניים, כולם 8 אנשים, נוח ואשתו, 3 ילדים ואנשים שלהם, וגם טוב, עוג מלך הבשן, אולי לא הצמחוני שהוא תפס ככה בטבע מאחורה, אני יודע, וניצל איכשהו מהזה, אבל בסדר, ופתאום אתה בא ואתה דוחף לו בשר, אתה דוחף להם בשר, הם לא ביקשו בכלל. אז אני אסביר את זה בעזרת השם בפרקים הבאים, וזה אני חושב יענה לך גם על העניין. ודאי שיש צדק מאחורי ההיתר לאכול בשר, חוץ ממה שהציבור כרגע לא מסוגל לעמוד. ואנחנו צריכים להסביר את זה, בסדר? אבל כרגע אני משאיר את זה בצד. בואו נחזור רגע לגמור לפחות את הפרק הזה. אז הרב קוק אומר ככה, ורפואתו של רבי יהודה הנשיא, וכל זאת חז"ל מספרים לנו ריש גלי בגמרא, ורפואתו של רבי יהודה הנשיא גם כן הייתה על ידי מעשה, ברחמו על בני קרקושטא, שהיו בעצם בחולדות, גילו אצל חולדות, לא יודע, איזה משרת תפס שם את החולדות, רצה להרוג אותם, בא אליו רבי יהודה הנשיא, אמר לו, לא, ורחמיו על כל מעשיו, הוא אומר לו, ורחמיו על כל מעשיו, הלך ושחרר אותם בשדה. ברגע שהוא עשה את זה, למרות שזה 11-13 שנה, הוא היה בייסורים גדולים מאוד, כאבים גדולים מאוד הוא סבל, ברגע שהוא עשה את זה, פסקו לו ייסורים, נעלמו לו ייסורים. למה? היה פה תיקון. כן? הייתה פה את התשובה השלמה של הרמב"ם. אותה סיטואציה, אותו מקרה, התנהגות שונה לחלוטין. לא, הנה, הוא ריחם עליהם. פה הוא ריחם על בעלי החיים, ברגע שהוא ריחם על החולדות האלה, ואמר, ורחמיו על כל מעשיו, ושחרר אותם בשדה, פסקו האיסורים שלו. אז הרב אומר, הנה, חז"ל לא עשו כמעשה פילוסופים, הם לא עשו כמו הפילוסופים,
כן? לעשות חושך לאור. להפוך את המציאות הקיימת, הלא שלמה, להיות האידיאל. זה מה שהם עשו. הפילוסופים עשו את המציאות הלא שלמה, להיות המציאות האידיאלית. בזה שהם שללו את ההרגשה הנעלה של האדם, את ההרגשה של הצלם אלוקים של האדם, שאומרת לו, מה פתאום, איך אתה מתנהג ככה לבעלי חיים? ברגע שהם שללו את זה, אז הם הפכו את החושך להיות אידיאלי. אז אנחנו חיים בשתי מישורים. נכון, הלכה למעשה מותר לאכול בשר, ויש לנו כללים איך אנחנו אוכלים בשר. אבל לא בגלל ההיתר עכשיו לאכול בשר, אצלנו זה האידיאל, זה ההשקפה האידיאלית שלנו, הרב קוק אומר, יש חילוק. המעשה כן, במעשה אנחנו אוכלים בשר. אבל לבוא להגיד עכשיו שזו ההשקפה האידיאלית שלנו, חס וחלילה. הרי זה לא מתאים להרגשה הטבעית של האדם. והרב קוק אומר, ורפואתו גם כן הייתה על ידי מעשה ברחמו ליעניק וקריפתא. הנה לא עשו כמעשה הפילוסופים לעשות חושך לאור, כדי להתפשר עם החיים המעשיים. כדי להתפשר עם החיים המעשיים אני הופך את המעשה להיות אידיאלי. לא, חז"ל לא עשו ככה. אנחנו לא עובדים ככה. מפני שאי אפשר, שימו לב לתשובה של הרב, למה? מפני שאי אפשר כלל לצייר, כלומר להבין, להאמין, שאדון כל המעשים, המרחם על כל בריאותיו ברוך הוא, ישים חוק נצחי כזה בבריאתו טובה מאוד. חוק נצחי שבן אדם חייב לאכול בשר, שאי אפשר יהיה למין האנושי להתקיים, כי אם בעוברו את רגש מוסרו על ידי שפך דם, יהיה גם דם בעלי חיים. שהקדוש הוא ישים לנצח את האדם בתוך סתירה עצומה, שכדי להתקיים הוא יצטרך באופן תמידי לאכול בשר ולעבור, להתעלם מההרגשה המוסרית שהקדוש הוא בעצמו התביע בו. אז הרב קוק אומר חלילה לדבר הזה. אצלנו הרגש הוא כל כך אובייקטיבי, שאנחנו יודעים שהמציאות תשתנה, והרגש הזה לא ישתנה. המציאות תשתנה בהתאם להרגשה שלנו, המציאות תשתנה בהתאם להרגשה של הצלם אלוקים שלנו, הוא האמת, הוא האובייקטיביות, וכל מה שקורה עכשיו בחוץ, למעשה, זה לא אמיתי, זה ישתנה. אתם מבינים? במובן הזה, היהדות היא גם שונה מאוד מאוד מהפילוסופיה, מהפסיכולוגיה. כי הפסיכולוגיה מאוד, גם היא מוותרת לאדם. היא גורמת לו לגיטימציה להתנהג על פי מה שכרגע הוא מסוגל. מה אתה מסוגל, תעשה עכשיו, וזה גם האידיאלי. זה הדבר האידיאלי. ביהדות זה לא ככה. אנחנו יודעים שהאדם מורכב משני חלקים, יש לו צלם ודמות. כמו שאנחנו רואים בברכת הנישואים, צלם דמות תבניתו. והדמות האמיתית של האדם זה הצלם אלוקים שלו. ובצלם אלוקים שלו האדם מרגיש את השלמות השלמה, את הקדושה השלמה. והוא יודע שלא ראוי לגנוב, ושלא ראוי לרצוח, ושלא ראוי לשחוט בעלי חיים, ולא לפגוע באף אחד, והוא יודע את הכל, זה כתוב לו בצלם. למרות שבפועל הוא לא מתנהג על פי הצלם, ויש לו דמות. הוא לבוש באיזה דמות, יש לו מסכה, דמות שמכסה את הצלם אלוקים שלו, שהיא לא הולמת את הצלם שלו, דמות שלא הולמת את הצלם. היהדות אומרת, תדע לך שהצלם הוא האמת שלך, הוא עומק האני שלך, זה הצלם שלך, לא הדמות שלך. ואתה עתיד ואתה צריך לשנות את הדמות, בהתאם לצלם. היום הפסיכולוגיה מאוד מעוותת את הדברים, היא חושבת שהאדם, מה שהאדם כרגע מרגיש בצורה אינטנסיבית, שהוא תאב לאכול ככה ורוצה ככה וככה, זה הוא, זה כל האני שלו. מה שכרגע הוא מרגיש, זה כל גודל האני שלו, זהו. היהדות אומרת לא, לא. יש לך הרגשות בלתי מורגשות. יש לך הרגשות שבזמן הבחירה אתה לא מרגיש אותן בכלל, אבל הן קיימות, הן חלק מעצמך.
כמו בן אדם שעכשיו תאב לאכול, או שתאב לכסף והוא שודד ולוקח למישהו משהו אחר. נכון? הוא פועל ובוחר ככה. כי הוא מרגיש תאווה לכסף, לכל מיני דברים. אבל זה לא כל האישיות שלו. הוא מכיר בתוכו עוד דברים. וכאן הדמות שלו מתעוותת, יש לו פה עיוות בדמות. מצד הצלם שלו הוא מכיר את הדברים. היהודית אומרת, הצלם הוא עומק האני שלך. אתה צריך להזדהות עם הצלם, וכל הפעולות אנחנו נראה, מצד ההשקפות, ומצד הפעולות המעשיות של המצוות, הן באות לחבר את הדמות לצלם, להתאים את הדמות לכיוון הצלם אלוקים של האדם. אנחנו נראה שככה הרב קוק הסביר את הטעמים של מצוות באכילת בשר וכו' וכו'. ואני אסיים אולי רק בדבר אחד, כן? שלמשל, אם אני לוקח עכשיו, אני עושה ניסוי, קבוצה, ניסוי. ואני אומר ככה, באו לנוח, אמרו לו, שמע, אתה יכול לאכול כל מה שאתה רוצה, כל רמס, חופשי, תאכל מה שאתה רוצה. באו לעם ישראל, אמרו לו, לא, חבר'ה, לא, אצלנו יש רק כמה מינים כשרים, מעלה גרם אפריס פרסה, קסקסת, סנפיר, בעוף האלה מותר, זה אסור, זהו, רק זה מותר. מה קורה עכשיו לבן אדם שלא אוכל כלבים וחתולים, נגיד? בצורה טבעית, אחרי כמה זמן, מתפתח בו גול מלאכול אותו. אם אני עכשיו יבוא ליהודים ואומר, תשמע, קח איזה כלב חתול, סטייק חתולי. אל תדאג, יש היתר בד"ץ לדבר הזה. למה? כי יש שביתה של השוחטים, זה פיקוח נפש, אי אפשר לשרוד בלי בשר. באו, זה בד"ץ, נתנו היתר לסטייק חתולי. מי יאכל סטייק חתולי? זה מגעיל. למה זה מגעיל? ברגע שאתה אוסר על עצמך לאכול בעל חיים, לאט לאט עם הזמן הוא הופך להיות גועל בשבילך. אתה בעצם משתנה. ההרגשות שלך משתנות. איזה הרגשות? זה הרגשות שבדמות. ההרגשות שאיתם אני בוחר לאכול, משתנות לי. למה? כי הדמות זה לא הדבר הקבוע, הצלם זה הדבר הקבוע. וברגע שאני לאט לאט נוקט פעולות מעשיות ומנסה לשנות את הדמות לכיוון הצלם, הרבה פעמים זה מצליח. במה שקדוש ברוך הוא אמר שאפשר, אפשר. במה שקדוש ברוך הוא נתן מצוות, אפשר. ובן אדם שיאכל רק בשר כשר, הוא ישים לב שיש לו גועל מלאכול בשר לא כשר. למה? לא בגלל שהוא טעם, בלי לטעום. לכאורה היינו חושבים שחוש הטעם בא בגלל שטעמתי. והנה, הכנסתי את זה פעם לפה, זה לא טעים. לא, הנה אנחנו רואים שלא. חוש הטעם, הרבה פעמים הוא לא בגלל שטעמתי, הוא בגלל מדרגה מוסרית שהאדם מגיע אליה. אנחנו נדבר על זה בהמשך. שמבחינה מוסרית, פתאום זה הופך להיות דבר מגעיל. לא יעלה על הדעת, אני לא נוגע בזה יותר. אז משהו משתנה באדם. המצוות הן יוצרות התאמה בין הדמות לבין הצלם, לאט הן מרוממות את ההרגשות, הן משנות את ההרגשות של ה-24/7, של ה-real time, של הזמן אמת שבו אנחנו בוחרים, הן לאט לאט משנות את ההרגשות האלה בהתאם לצלם, שהוא הדבר הקבוע הנצחי שלא יזוז גם אם נבחר הפוך ממנו כל החיים, זה לא יימחק, כי זה מונח בצורה אובייקטיבית, לא בחירית בתוכנו, הצלם אלוקים שלנו. הדמות ניתנת לעיצוב, כמו שאני לובש בגדים, מוריד בגדים, בדמות אפשר לעצב. המצוות נועדו לעיצוב הדמות בהתאם לצלם אלוקים שלנו. שבאו ועשו עלינו לאכול חתולים וכלבים, עם הזמן התפתח לנו הרגשה של גועל מלאכול, וזה יהפוך להיות דבר טבעי, נטייה טבעית שלנו לחלוטין. בסדר? טוב, אני חושב שאני סיימתי פה. במובן הזה היהדות היא שונה גם מהפסיכולוגיה, שהפסיכולוגיה כרגע אמרה, מה שאתה מרגיש זה אתה. אתה מרגיש עכשיו תאווה לאכול כלבים וחתולים? אין בעיה. שרימפסים? אין בעיה. זה אתה. חופשי. היהדות אמרה, לא, לא חופשי. מה שהוא מרגיש עכשיו זה לא הוא. זה לא עומק, נכון, הוא מזדהה עם זה כרגע, אבל זה טעות. זה טעות בזיהוי. הזהות שלו זה הצלם אלוקים שלו, זה הזהות שלו. הדבר הזה שלא יזוז ממנו לעולם, זו הזהות שלו. והוא כל הזמן צריך להתאמץ, ללבוש מדים, ללבוש דמות, להלביש את עצמו בדמות שתהיה מתאימה לו.
המצוות ילבישו עליו את הדמות הזאת. שהוא יעשה את המצוות, לאט לאט ההרגשה היומיומית הטבעית שלו תשתנה, והוא יתחיל להרגיש את ההרגשות של הצלם גם בדמות. בעזרת השם. טוב, אני סיימתי, אני מודה לכולם על ההשתתפות. הרב. שזה מעניין. כן. אפשר, עדיין... תודה רבה הרב, תודה רבה. לא ברור לי מספיק, כאילו, זה שיש, כאילו, רגש שכאילו, כמו שדיברנו גם פעם, בסוגיה הקודמת גם, שהוא טבוע בעצם באדם, ואדם לא יכול להתכחש אליו, זה נכון בצורה כללית. זאת אומרת, כאילו, נקרא לזה לרגש הצדק שבאדם, אדם לא יכול להתכחש. אבל כשמדברים אחר על צדק כלפי משהו מסוים, פה כבר השכל יכול לבוא להיכנס. פה אולי כאילו לא ראוי לרחם, פה כן ראוי לרחם. כאילו פה הצדק, כאילו פה היישום נקרא לזה של הרגש, פה הוא לא נכון. אז כאילו, הפילוסופים האלה שכאילו הרב מביא בספר, הרב קוק מביא בספר, פה הם שאלו את הרגש לגמרי, בסדר. אז כנגדם כאילו אין בעיה, אבל עקרונית כלפי הטענה שלהם, כאילו,